12 éven aluliak számára nem ajánlott. גט! אתה אמר אמסלם, היית רוצה לתת לאישה זו גט? לא, כבוד הרב. בכל מקום מתוקן, כשאיש מקבל זימון לבית דין עליו להתייצב, היה של מרשתי אינה מפקר עליכם להפעיל סנקציות על הבעל. כך החוק עומד לצידו ומעניק לו את הזכות אם לתת לגט או לא לתת לגט, אז לפחות שיגיע. על מה כעסך? אנו זימנו וזימנו. מה עוד נוכל לעשות? את כל מה שעומד לרשותכם על מנת לגרום לו לבוא. האם דעתך נחה עליך אם תיתן לאישה זו גט? לא, כבוד הרב. לא. אתה מוכן לתת לה גט? לא, כבוד הרב. ובשל מה באת עד הלא? כדי לומר לא. כן. אין בית דין בעולם שיכול לחייב אישה זו לחיות עם גבר זה. שומע אתה, היא אינה רוצה לחיות עמך. כבוד הרב, כל מה שהוא רוצה עכשיו זה רק לראות שלא יהיה לי טוב בהמשך. עד שלא יראה אותי מרוסקת על ארבע, הוא לא יירגע. וגם אז לא יספיק לו. לא.